אז תודה רבה, ושוסטר, ולשדולה, ולסגן השר, ולמנכ"ל. אני מצטרף לכל הברכות, אבל אני חושב שהיום באמת האירוע הזה, ופה אני מצדיע לרפתנים, אני מנכ"ל יצרני החלב, אני מדבר אליכם הרפתנים. מה שקרה ב7 באוקטובר, זו גבורת הרפתנים וענף החלב, וזה עוד ילמד שנים רבות במדינת ישראל. ו-as we speak על העוטף ועל הדרום, בצפון חולבים תחת אש. צבע אדום היה רק לפני רגע. חולבים תחת אש, חולבים עם קסדות ואפודים, כי זו השליחות הלאומית של הרפתנים. אני רוצה רגע לנצל פה את העניין, כי שמיל דיבר ושניידר דיבר על הרפורמות שמדברים. ביולי 23 פתח שר האוצר הוראת שעה ליבוא חלב ניגר במדינת ישראל. משהו דרמטי. הוראת השעה הזאת פקעה בתאריך סמלי ומיוחד מאוד. 7 באוקטובר 23. התאריך הזה, להבנתי, בחן שתי תיאוריות. תיאוריות היבוא, שאפשר להתווכח עליהן שעות, בוודאי התפוצצה בפנים תיאוריות יבוא חלב הניגר, ותיאוריית ההתיישבות החקלאית, השליחות של החקלאים והשליחות של הרפתנים. ואם אנחנו יכולים להסתכל קצת יותר מ8 חודשים אחרי, תיאוריה אחת ניצחה והוכיחה את עצמה. הרפתנים עמדו במבחן הכי חזק שלהם, ולכן אני קורא מפה אליכם, ואנחנו שותפים שלכם. ביום שאחרי המלחמה, השיקום של מדינת ישראל חייב להכיר בצורך של חקלאות והתיישבות חקלאית ותוצרת מקומית כחול לבן שתישאר כזאת, כי כפי ששניידר אמר וכולם אומרים, איפה שיש רפת יש חקלאות, יש התיישבות ותהיה תקומה. אני מצדיע לרפתנים ולחקלאים. תודה רבה. תודה רבה, דגן. אילנית.